אז אני רוצה לספר לך, אלי, שאני מזה כמה חודשים עושה את התרגילים של נטי. שבוע לשבוע יותר ויותר נהניתי. בהתחלה זה הנאה שמשולבת עם קושי. הקושי הוא בזה שהיו תרגילים ש... שבהחלט מבחינת, אני אישה בת 70, כיפופים מסוימים כבר לא קלים לי, יש לי בעיית בלט דיסק שנים רבות שגורמת לי להרבה, ללא מעט קשיים לאורך השנים, יש לי בעיה של היצירות חוליות בחלק העליון בין השכמות, ובפירוש סבלתי מכאבים בתחומים האלה, ומאז שהתחלתי לעשות את התרגילים של דרגון איטרניטי, אני מרגישה שהם ממש עוברים לי. חלקם, בעיקר בחוליות העליונות, הכאבים ממש עוברים לי. כשאני עושה את התרגילים, הכאבים בפירוש עוברים. וגם בחוליות התחתונות, איפה שיש לי בלט של דיסק, יכולת ההתנועות שלי, הכיסופים, העבודה בגינה, הרבה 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 יותר טובה. ואני בפירוש מרגישה שהידיים יהיו הרבה יותר חזקות והרבה יותר בעלות יכולת. ממש ממש היה לי נוח ללמוד את התרגול דרך האינטרנט. ואני ממליצה, ממש ממליצה לאנשים בכל גיל, ובמיוחד בגילאים שהיותר מבוגרים, שהקרחצנים כבר מתחילים לעשות את התרגילים האלה של דרגון איטרניטי. תודה רבה, תודה על השיתוף, ושאת פתוחה. בבקשה, בבקשה. תודה רבה לך, תודה אלי. תודה.